ערב טוב, גל האומיקרון כאן. אני מבקש הערב לתת לכם, אזרחי ישראל, תמונת מצב מלאה ככל הניתן. מה הפעולות שביצענו, מה המצב כרגע, איך ייראו השבועות הקרובים בישראל, ובעיקר, מה מוטל על כל אחד ואחת מאיתנו לעשות. האומיקרון שונה מזנים קודמים, הוא מתנהג אחרת, ולכן זה מחייב אותנו להתאים את כל מה שידענו עד עכשיו על הקורונה. מה ביצענו עד עכשיו? אנחנו בישראל נערכנו לגל האומיקרון מוקדם מאוד לפני כולם. לפני כחמישה שבועות סגרנו את מדינת ישראל לכניסת זרים. הפעולה הזאת תקבע מאוד את כניסת האומיקרון לתוך מדינת ישראל. קנינו זמן יקר וניצלנו אותו היטב. אנחנו קנינו תרופות, רכשנו מלאי משמעותי של התרופה הפלקסוביד של פייזר זאת תרופה מבוקשת מאוד בעולם שהתחרות עליה קשה. התרופה הזאת עכשיו נמצאת בידינו, היא יעילה ביותר והיא תסייע לאנשים רבים בסיכון שנדבקו לעבור את המחלה בשלום. שנית, אנחנו הכשרנו ואנחנו מכשירים גם עכשיו את בתי החולים ווידאנו שהם ערוכים לקראת שיא הגל בתחום האשפוזים. אנחנו דאגנו שקופות החולים יערכו לקליטת מאושפזים בקהילה. כדי שלא נעמיס הכל על בתי החולים. אנחנו דאגנו למלאי, לרצף של מלאי חיסונים למבוגרים ולילדים. והערב אני מודיע שמנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור נחמן אש, עדכן אותי ואת שר הבריאות ניצן הורוביץ לפני שעה קלה על החלטתו לאפשר מתן חיסון רביעי למבוגרים מעל גיל 60 ולצוותים רפואיים לאחר שעברו ארבעה חודשים לפחות ממועד החיסון הקודם. ההחלטתו של פרופסור אש התקבלה על פי מיטב השיקולים המקצועיים ולאחר שהוא התייעץ עם מומחים שונים. המשמעות פה היא גדולה, בעצם יש לנו שכבת הגנה חדשה וכאן המקום לומר שהמדיניות שלנו של ראשונים בעולם בבוסטרים שמרה היטב על אזרחי ישראל. אני רוצה לשקף לכם את זה, התמותה במדינת ישראל בזמן האחרון היא מהנמוכות בעולם. לסבר את האוזן, בבריטניה התמותה לנפש גדולה פי חמישים, בגרמניה פי מאה. בארצות הברית התמותה לנפש גדולה פי מאה שלושים מבמדינת ישראל. אבל חברים, אסור לנו להיות שאננים. לכן אני קורא לכל מי שזכאי למנה רביעית לגשת ולהתחסן. מדובר בעיקר על הציבור המבוגר. הזמן שאנחנו הרווחנו אפשר לנו ללמוד יותר על האומיקרון, לראות מה קורה בשאר העולם ולהתאים את התוכנית שלנו. אנחנו ראינו מדינות כמו הולנד או גרמניה, שבגלל שלא היה להם את הזמן, הם נאלצו ללכת לסגר מלא או חלקי. וראינו מדינות אחרות כמו צרפת, בריטניה, ובארצות הברית מדינות כמו ניו יורק וטקסס, שמתמודדות כרגע עם שיא של אשפוזי ילדים מאז תחילת המגפה. אני רוצה שאנחנו ננווט בין שני הקצוות האלה. תראו, מטרת העל שלנו נשארה כשהייתה לאפשר כלכלה מתפקדת ככל הניתן במדינת ישראל, תוך שאנחנו מגינים על הפגיעים ביותר בינינו. מה תמונת המצב כרגע? אנחנו עומדים היום על סדר גודל של מעל ל-5,000 מאומתים ליום. להערכתי עד סוף השבוע אנחנו נחצה את קו ה-20,000 מאומתים ליום. ובשיא הגל בהחלט ייתכן שנחצה את קו החמישים אלף מאומתים ליום. אלה מספרים גבוהים מאוד. הבשורות הטובות זה שאנחנו למדנו מהעולם שאם אתה מחוסן כנדרש, כלומר בשלושה חיסונים למבוגר ובחיסון מותאם לילד, אתה מוגן במידה רבה ממחלה קשה גם אם תדבק. זה הדבר שצריך להבין. גם אם אתה נדבק, אבל אתה מחוסן כראוי, ככל הנראה המחלה לא תהיה קשה. לכן החלטנו לפטור מבידוד מחוסנים מגיל חמש ומעלה שנחשפו למאומת אחרי שהם נבדקו ונמצאו שליליים. הכלל שצריך להנחות את כולנו, החיסון למעשה מגן עליכם ממחלה קשה ומבידוד. מי שמחוסן בצורה מלאה הוא מוגן ממחלה קשה ומהצורך להיכנס לבידודים. אזרחי ישראל, אני מאוד מבין את תחושת התסכול והבלבול. הרי אף אחד לא ביקש ואף אחד לא הזמין עוד גל. הפגיעה בבריאות ובשגרת החיים היא אמיתית. הממשלה מבחינתה עושה הכל כדי להיערך למצב ששוטף בסערה את כל העולם. עכשיו מה נדרש מכם? קודם כל, מי שלא יתחסן עדיין, שיתחסן. מי שעוד לא קיבל בוסטר, שיקבל מיד, עוד לא מאוחר. מי שלא חיסן את ילדיו, פשוט קחו את הילדים להתחסן. לילדים לוקח זמן לבנות שכבת הגנה, וכל יום הוא חשוב. שנית, הקפידו מאוד על המסכות. יש פה דבר חשוב, מסכה יכולה לעשות את כל ההבדל בין מחלה קשה למחלה כלילה. ולבסוף, שמרו על הפגיעים בחברה, בעיקר על המבוגרים ועל הבלתי מחוסנים. אני יכול לספר לכם שבמשפחה הפרטית שלי נתתי הוראות לשמור על אימא שלי, שהיא כמעט בת שמונים, מכיוון שהיא פגיעה גם עם כל החיסונים. זאת אומרת, בתקופה הקרובה, אנשים מבוגרים לא חייבים להסתובב במקומות צפופים, יכולים לשמור על עצמם, ובעיקר לשים מהם מסכה. אני גם מבקש מכולם לגלות הבנה וסבלנות. אם יש בעיות, ויש, כמו התורים הארוכים לבדיקות שאנחנו מכירים, אנחנו נטפל. אבל המצב הוא של כמות אדירה של מאומתים בבת אחד, מעל ומעבר לקיבולת סבירה של המערכת. לכן בשעות אלה ממש, אנחנו נערכים לשינוי קריטריונים בנושא הבדיקות, כדי להוריד באופן מהיר את העומס הכבד. אני מבקש, לסיום, להודות שוב למערכת הבריאות. לשר הבריאות ניצן הורוביץ, למנכ״ל נחמן אש, לשרון אלרועי פרייס, לפרויקטור סלמן זרקה ולכל האנשים הטובים שעובדים יחד ודואגים לנהל את הדבר הזה. העבודה היא טובה מאוד. אני מבקש מכולכם, שמרו על עצמכם, על הילדים. צריך סבלנות, ערבות הדדית, ויחד נצלח גם את הגל הזה. תודה רבה. אנחנו פותחים לשאלות. ליאור קנן, חצות 13, בבקשה. אדוני ראש הממשלה, האם בפועל אנחנו הולכים למודל של הדבקה וחסינות עדר, ואם כך, האם אתה יכול, יכול לומר זאת בבירור לציבור? וגם נראה שעברנו מהנחיות ברורות כמעט רק להמלצות, ואנחנו רואים שהמלצות הציבור לא תמיד מכבד, כמו בתוך הממשלה שלך, אפילו מצד משפחתך. אז זאת אסטרטגיה או עילות שנובע מכך שאין לך באמת את הכוח הפוליטי הדרוש להעביר החלטות שהיית רוצה? תראי, אנחנו... מבינים ורואים מה קורה בכל העולם, שהיקפים עצומים של הציבור נדבקים, ככה קורה ממש בכל העולם. אנחנו בוודאי מנסים עוד להאט את הקצב ועשינו עבודה לדעתי טובה מאוד בעניין הזה עד כה. אבל העיקרון המנחה הפעם הוא קצת שונה. הגל הזה מגיע, הוא מגיע ואין איך למנוע אותו בשום מקום בעולם. אנחנו רוצים בתקופה הלא כל כך ארוכה של הגל, שבחוץ לא יסתובבו אנשים שהם פגיעים, או יימטו להסתובב, בוודאי אחרי שהם נחשפו. לכן העיקרון הפעם הוא שונה. מי שמחוסן בצורה מלאה, בגדול, יוכל להמשיך את חייו כרגיל. אגב, מגיל חמש ומעלה. ומי שלא, אנחנו רוצים שפחות ייחשף, כדי לשמור על עצמו. בסוף אנחנו, הממשלה עשתה שלל פעולות ומניתי את חלקם ובאמת אני חושב שהעסק מנוהל בצורה מאוד אדוקה ומפורטת. בסוף הציבור צריך לקחת אחריות גם ולהגן על עצמו וזה כל מה שאנחנו אומרים. עופר חדד, חדשות 12 אדוני ראש הממשלה, <אז> בפעם הקודמת לא ענית על שאלתנו, לכן נבקש הפעם לקבל תשובה. שאלנו על כך שמצד אחד אתם משדרים ביעילות ומנגד התנהלות מבלבלת, וזה עדיין רלוונטי. ההנחיות משתנות אחת לכמה ימים, לעתים הנחיות סותרות לחלוטין. אתם רצים לחסן בפעם הרביעית, אבל לא מצליחים עדיין להעלות כמעט בכלל את מספר הישראלים שעוד לא קיבלו את המנה השלישית, את הבוסטר. שולחים אנשים להיבדק. ואז אנחנו מגלים שמערך הבדיקות כמעט בקריסה. לגבי מסיבת עיתונאים בשעה שמונה בערב, ביקרת מאוד את קודמך בתפקיד על הפרקטיקה הזו, אמרת שזה זורע בהלה. מה השתנה? נשמח לקבל תשובות. תראה, אנחנו פועלים אל מול מגפה שקצב ההשתנות הוא הרבה יותר מהיר מקודם. כן, הכפלה בדלתא הייתה בערך כל עשרה ימים, פה זה כל יומיים וחצי שלושה. אז זה כמו לקחת סרט של שעתיים ולדחוס אותו לכמה דקות, הכל קורה הרבה יותר מהר. יכולנו לבחור באסטרטגיה שמדינות אחרות בחרו, וזה לעשות סגר ולהיות עקביים ושכל המדינה תהיה סגורה משך חודש. זה אגב מה שקרה בשנה שעברה עם נזקים עצומים. יכולנו גם לחלופין לזרום ולא לעשות כלום, ואז מגיעים למצב של תחלואה מאוד גבוהה. אנחנו בוחרים לקחת אחריות, לקבל החלטות, גם אם הן קשות, לפי ההתפתחות. אני לא יכול לומר פה שלא יהיו עוד התפתחויות, יהיו, אנחנו יודעים את זה. כלומר, אני מעריך שבזמן הקרוב יהיה גם שינוי קריטריונים למי צריך ללכת ולהיבדק כדי להוריד את העומסים. כי אנחנו הגענו, כמו אגב כל מדינות העולם, לקצה קיבולת הבדיקות. ולכן אנחנו רואים את התורים האלה, זה מאוד מפריע לי, אנחנו מאוד קשובים לדבר הזה. אני כן יכול לבשר כבר על עדכון שיוריד לחץ בבתי הספר היסודיים, תלמידים ואנשי הוראה שמחוסנים, שיחשפו לחולה מאומת בשעות הלימודים או אחריהם, יוכלו להיבדק בבית הספר על ידי נאמני הקורונה שהבאנו זה ייכנס לתוקף בימים המאוד קרובים, גם זה יוריד את הלחץ ויהיו עוד מרכיבים. אין מה לעשות, האומיקרון מביא את כל העולם, תסתכלו מה קורה, כל העולם למצבי קצה. אנחנו מקבלים החלטות, מעדכנים ברגע שאנחנו יכולים ונמשיך לעשות את זה. אני רואה צורך בנקודות קריטיות לעדכן את הציבור ואני אעשה את זה. בבקשה. עמיחי שטיינקרן, 11. אדוני ראש הממשלה אתה מתאר את התוכנית ואת המספרים בצורה די טבעית כלומר עשרים אלף אולי חמישים אלף ולמעשה נשמע מהדברים שלך שאתה מעריך שישראל איכשהו תעבור את זה גם מבחינת יכולת הספיקה בבתי החולים כרגע אין הגבלות על הפרק והס מלהזכיר בממשלתך את המילה הגבלות נוספות האם יש לך תוכנית ב' פלנ בי למצב שכל הגישה הזאת תיכשל ובתי החולים יעלו, יעלו על גדותיהם כן, אנחנו אה, עושים את כל הפעולות כדי אה, לא להגיע אה, לרף, אה, לחצות את רף הספיקה בבתי החולים אה, וגם נערכים. ממה שאנחנו מבינים ולמדנו בגלל שקנינו את אה, חמשת השבועות האלה, אנחנו היום מבינים כמה דברים. האומיקרון מדבק באמת הרבה יותר, האומיקרון בממוצע פחות מסוכן, אבל עדיין הוא יכול ליצור תחלואה קשה, האומיקרון הרבה פחות... מסוכן לאנשים מחוסנים כראוי, זה הדבר הכי חשוב, ואנחנו גם רואים שהמיקס של חולים קשים הוא מיקס קצת יותר נוח במובן הזה שלא כל חולה קשה הוא אותו דבר, יש חולה קשה רגיל, יש חולה קשה מונשם שיוצר עומס הרבה יותר גדול, יש חולה קשה באקמו שיוצר עומס של בערך פי שישה. אז אנחנו את כל החישובים האלה עושים, אני איש... שאוהב לרדת לפרטים ולמספרים ולהערכתנו, אם הציבור יפעל על פי הכללים ואנחנו נפעל כאן, יש סבירות שנצלח בצורה טובה את הגל. ואדוני היושב-ראש, אם לא, האם... אנחנו בוודאי, אמרתי כבר, אנחנו כמו בגל הדלתא, הכנו גם פלן בי, אבל הפלן בי נועד להביא תוצאות, לא בשביל סתם, אנחנו... אנחנו משתדלים לא לעשות דברים סתם, אלא עם היגיון. אני אתן לך דוגמה שמקשה על כולם, נושא המטוסים, הכניסות והיציאות. הרי סגרתי את השמיים לפני חמישה שבועות, כשהכול היה טוב, ובמהלך השבוע הקרוב, סביר שאנחנו נפתח מחדש, אז הציבור אומר, איך זה יכול להיות? מה ההיגיון? כשטוב אתה סוגר וכשרע אתה פותח? נכון, זה נוגד את האינטואיציה, אבל זה הדבר הנכון לעשות. אני אסביר למה. כשיש מעט... מאומתים בישראל עשרות, אז הכניסה מחול של עשרים או חמישים מאומתים הוא דרמטי. אבל כשיש פה חמשת אלפים או עשרת אלפים או עשרים אלף מאומתים ביום, הכניסה של אותם חמישים מאומתים חסר משמעות. לכן אנחנו נבטל הקשייה גם אם זה לפעמים לא אינטואיטיבי, כי אנחנו רוצים לעשות מה שנכון. יא וולברג הולברג, עלי צה"ל. ערב טוב ראש הממשלה, האם הערב יש איזשהו מדד שממנו אתה בא ואומר לקבינט שלך אנחנו צריכים ללכת להגבלות נוספות, צריכים ללכת לסגר איזשהו מדד מספרי, אנחנו שומעים את הנתונים שאתה נותן כאן, האם יש מדד כזה ושאלה נוספת בנושא אחר, לא שמענו עדיין התייחסות רשמית שלך לאותה פסגה בראש העין, שר הביטחון ערך בשבוע שעבר בביתו את אבו מאזן, מה אתה חושב על הפגישה הזו והאם בכלל מישהו ביקש את האישור שלך? לגבי הפגישה של שר הביטחון עם אבו מאזן, זה נעשה באישורי המלא. שר הביטחון דיבר איתי מראש, ובהחלט לא ראיתי מקום לאסור את זה, כולל המיקום. עכשיו תראי, יש עמדות שונות בממשלה. אנחנו ממשלה מעורבת של שמאל וימין, וזה חלק מהחיים. שר הביטחון... אחראי על מתן ביטחון ביהודה ושומרון והבאת יציבות ויש סל כלים וחלק לגיטימי מסל הכלים זה פגישה כזאת. בפגישה רק היה נקרא לזה גבולות הגזרה לפגישה היו מאוד מאוד ברורים ביטחוני וכלכלי אבל לא מדיני. אני יכול להגיד באופן אישי לי אין כוונה לפגוש את אבו מאזן משלל סיבות שפירטתי בעבר. לגבי שאלתך על הפרמטר, אז תראו, הפרמטר שמעניין אותנו באמת זה לא המאומתים, אלא הקשים והקשים מאוד, קרי אנשים בהנשמה או אנשים באקמו. המאומתים נותן לנו איזושהי אינדיקציה, אנחנו רואים יחס מאוד שונה בין מספר המאומתים לבין הקשים באומיקרון לעומת בגלים הקודמים. אדוני ראש הממשלה, דיברת, התהדרת בזה שקנינו זמן יקר, אבל בעצם אני לא מבין מדוע לא נערכו לעומס הבדיקות. הרי כל המודלים הראו שיהיה גל אדיר של תחלואה. אתה דיברת על טרפת, אם אני לא טועה. אז למה לא נערכתם לזה? והשאלה השנייה לגבי אה, אה, בתי הספר. לפי כל המודלים, רוב ישראל תהפך להיות אדומה, זה אומר שהתלמידים חוזרים ללמוד מהבית, או שיש לך תוכנית אחרת? לגבי הבדיקות, כפי שאמרתי, בכל מדינה בעולם יש גבול capacity. אין אין סוף בדיקות, פשוט אי אפשר. אנחנו גם ככה, מדינת ישראל היא מהמדינות, אולי המדינה, צריך לבדוק, שבודקות הכי הרבה בעולם. אנחנו קיבלנו החלטה גם לתגבר במערך של בדיקות אנטיגן מוסדיות. יש למיטב זיכרוני 146 תחנות. אנטיגן ברחבי הארץ, אבל ברור שגם זה לא יספיק, אני אומר, אין מדינה בעולם שיש מספיק בדיקות ביחס למגעים. לכן אנחנו, הפתרון לא יהיה רק בהיצע, אלא בצמצום הביקושים. הקריטריונים יהיו יותר לאנשים יותר סימפטומטיים, אנשים יותר בסיכון. לא נוכל להתמיד לאורך זמן בקריטריונים הנוכחים. להערכתי, בימים המאוד מאוד קרובים, נשנה את הקריטריונים בעניין. מוטי קסטל, ערוץ 14. אם אותו מוחמד ידע שהוא פגע ביהודי, בזכותו או באשמתו, וכמו עוד שני יישובים, זאת תהיה ההרתעה הכי גדולה. ציטוט שלך, אדוני. בינתיים עשרות פיגועי טרור ורצח במשמרת שלך. ולא ראינו הקמה של שום יישוב חדש, אלא בעיקר פינויים ביהודה ושומרון. הבטחת שזאת תהיה ממשלת עשר מעלות ימינה. האם אתה עדיין עומד על כך? אני גם לא מזכיר את התגובה הרפה מול חמאס אתמול. התגובה מול חמאס אולי... אתה מבין בתחום קצת יותר, אני לא, לא יודע. התגובה מול חמאס לעומת מה שהיה בעבר, שממשלות עבר קיבלו את התירוץ של... ברק או רם, אנחנו לא מקבלים את זה. ואל מול בלון בודד אנחנו מגיבים מה שלא היה בעבר. לכן בסך הכל אנחנו, המטרה שלי ביחס לעזה זה לשמור על ה, מצד אחד על השקט, מצד שני לצמצם ככל האפשר את ההתעצמות. הלו לצערי בעשור האחרון, אפילו ב-20 שנים האחרונות, אפשרו בלבנון לארגון קטנטן שנקרא חיזבאללה להפוך ל... ממש מעצמת טילים. אני לא מתכוון במשמרת שלי לאפשר דבר כזה, ולכן הגישה שלנו הרבה יותר תקיפה מקודם. מה לגבי התאמת אישורים? אנחנו, הממשלה הזאת, כפי שאתה יודע, מרגע שהבנו מנתניהו ושותפיו שבעצם הם רוצים להוביל לבחירות חמישיות, כמו שאתה יודע, קיבלתי החלטה. החלטה לא קלה. וההחלטה הייתה להקים ממשלה שונה. ממשלה שיש בה שמאל. יש בימין, יש בקואליציה גם את מנסור עבאס, שאני חייב לומר מילה טובה, מנהיג ערבי שמכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית, מגלה אומץ רב, מנתק את הקשר הרב השנים, כביכול שהכל צריך להיות לאומני, ואני מאוד מאמין בדרך הזאת, אני חושב שלכולנו יש אינטרס שהדרך הזאת שלו תצלח, וברור שיש מגבלות. ברור שממשלה בקונסטלציה הזאת היא מוגבלת, לא ראיתי שממשלות בעשור האחרון הקימו יישובים. כן. שאלה אחת לפול של התקשורת הזרה, שאלה עם עידן וויליאמס רויטרס, מה האסטרטגיה שלך לסיום הגל במהירות האפשרית? Uh, With the fourth dose of the COVID vaccine. Tonight, I can announce that Israel will also begin administering the fourth vaccine to all Israelis aged 60 and above, as well as our wonderful medical workers, four months after they've received their last dose, following the approval of Israel's Ministry of Health. Israel will once again be pioneering the global vaccination effort. Omicron is not Delta.

ייחשפו בימים הקרובים למאומתים, אז אנחנו בעצם קבענו שבבתי ספר יסודיים, תלמידים ואנשי הוראה מחוסנים שיחשפו לחולה מאומת, ייבדקו בבית הספר על ידי נאמני החינוך, נאמני הקורונה, סליחה, שהכנו בחודשים האחרונים. עכשיו צריך לדעת, הגל הזה, הוא יהיה קצר יותר מהגלים הקודמים, אני לא יודע כמה. בוודאי שמכיוון שהרבה מאוד ילדים לא התחסנו בחודש וחצי האחרונים, כפי שביקשנו פעמים רבות, אז בהחלט אנחנו נראה לימוד מרחוק בהיקפים לא מבוטלים. משרד החינוך מכיר את הכללים ונערך לדבר הזה בעצם ימים אלה. שוחחתי גם עם השרה וגם עם צמרת משרד החינוך, וכבר לפני שבוע-שבועיים כדי שיערכו למצב החדש. אנחנו נעשה הכל כדי להתגבר על הגל הזה עם מקסימום קיום של הכלכלה והמשק בישראל. תודה רבה לכולם.